с малышкой, хуй пойми где, блин. ليك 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 وين اللي على الطريق هلا شوي מאוד תושבים יקרים, אנחנו פה בזירת ארץ מורכבת מאוד. הסכנה הכי גדולה כרגע, מעבר למה שנקרא כרגע, זה אלפי אנשים שהגיעו לכאן סקרנים וסקרניות. יש כאן עוד סכנות בתוך הזירה, ויותר חמור. כמעט בוודאות צפויים מטחים נוספים בתוכו. פיזור של אלפים שנמצאים כאן, סכנת נפשות. פגיעה נוספת ולא מרסיסים שעלולים ליפול כאן, סכנת חיים. מעבר לכך, שאתם מסכנים את החיים שלכם. יאללה, יום שבת. יואו. סוף העולם, יואו, סוף העולם. אתם לא רואים? חבר'ה, לא רלוונטי, אתם מפריעים לנו, לא סליחה. יואו.